יאללה חבר'ה, תראו איזה מקום, אנחנו עולים עכשיו למעלה, נכון מיכה? עולים למעלה חבר'ה, עושים עצירה קטנה וממשיכים מעלה. יא זלמה, יא זלמה. צריך להוריד אוויר בצמיגים קדמיים. נכון, קופצנים מדי. Thank you.
חפה מחפה. שמורת טבע, כפרה, נחל תבור. תראה איזה נוף. רמת סירין, כן, רוב הסיכום לשם. באמת, זה עכשיו המזג אוויר הטוב לנסיעות וכאלה. עדיין יש קצת אבק, אבל כבר לא ברמות שהיה בקיץ.
בטוח יהיה עוד מקום, אחי. מה שאתם רוצים? מה? אה? במקום הזה ראיתי רק בתמונות, אחי. מה שאתם רוצים? אבל אל תשכח שעשינו רק 10 קילומטר סך הכל עד עכשיו. לא, לא יהיה כל משהו בפנים, בחזור נתקה תמונה הזו. לא, אתה לא מגיע לפה, אתה מאיפה שהסתובבנו, זה שמה. יש עוד מקום יפה שמה, בהמשך, אבל בואו נשאר פה. מה שאתם רוצים? את זה פשוט ראיתי ביוטיוב. נעצור, בואו נעצור, יאללה. יאללה. סבבה כן אחי. איזה דבר זה, אה? כן. אין טיפולים, אין כלום. איפה אתה בא איתו? אני כעיקרון גר ברמת גן, אבל עושה איתו איזה סביבות 100 קילומטר, משהו כזה. מה, זה 100 קילומטר זה טיול טיול? כן. אתה לא רואה, נוסע עם דלק. כמה דבר כזה עולה? זה סביבות 35. יש לי גם אקסה 650. יש לי כמה. תראו את המקום, חבר'ה. סוסים. Yeah.